שמי שולה בן דעת אלפירוביץ'. כתבתי ספר. אני מזמינה אתכם לקחת חלק במסע שלי להוצאת הספר הזה. שם הספר הוא את מדוממת, אני בוכה, והוא מהווה בחוויה שלי סגירת מעגל. אני מכניסה אתכם לעולם שלי, עולם מטלטל ומרתק, עולם של ילדה שנפגעה, שעברו עליה דברים לא פשוטים, ושל אישה שלא ידעה. הספר הזה שכתבתי בעמל רב במשך שנים רבות וארוכות, מתאר את ההתמודדות הלא פשוטה עם אשפוז פסיכיאטרי בטלביה בגיל 16, ועם תנודות קשות במצב הרוח שהתחילו 20 שנה אחר כך. בעקבות התנודות האלה קיבלתי הבחנה של הפרעה דו-קוטבית, ואחרי שנים של טיפול ועבודה עצמית הגעתי להכרה שבעצם עברתי טראומות, ואלה הן שערערו את העולם שלי. במקביל למדתי, עבדתי, גידלתי משפחה, והיום אני גם סבתא. הספר הזה הוא ספר של תקווה. הוא מתאר את הדרך להתאוששות והחלמה, את העשייה הרבה למען האחרים. כוונתי בחשיפה הזו היא להוריד את הסטיגמה הקשה שמונחת על הכתפיים של אנשים שמתמודדים עם הפרעות נפשיות. הספר בא להכיר בזיכרונות טראומטיים כתקפים, למרות היותם מתעתעים, מבלבלים ובדרך כלל לא ברורים. אני הצלחתי להשתקם מפוסט-טראומה ולחיות חיים רגועים ומספקים יותר. אני מאמינה שגם אנשים אחרים פוסט-טראומה יכולים. אני אסיים בקריאת קטע מהספר. למדתי לא להכחיש יותר את מה שקרה לי, גם אם אני לא ממש זוכרת, לא ממש יודעת בוודאות. אני מקשיבה לתחושות שעולות בגוף, לבכי, לרעד ולפיוקים, לכעס, לרקיעות ברגליים, ואני יודעת שכל זה שלי, שאת כל זה אני מרגישה, וזה בתוכי. לא לקחתי את זה משום מקום, לא המצאתי את זה. אני לא רעה ולא טיפשה, ואני יכולה לחבק ולאהוב את הילדה הקטנה והכאובה שהייתי פעם. מאוד אודה לכם על תמיכתכם בהוצאת הספר הזה.